זה היה צפוי. לאחר יום בחירות צמוד ומתוח, הוכרה זהות שני המועמדים שהפילו לסיבוב השני במרוץ לנשיאות צרפת. בעוד שבועיים הם התמודדו ראש בראש על הנהגת המדינה. מנהיג המרכז והנשיא המכהן עמנואל מקרון זכה לתמיכה הגבוהה ביותר בקרב 12 המועמדים וקיבל 27% ו-6 עשיריות מהקולות. יריבתו מרין לפן, מנהיגת מפלגת הימין הייחוד הלאומי, הגיע למקום השני עם 4% פחות. עם פרסום התוצאות, תומכי הנשיא נשמו לרווחה לאחר שבשבועות האחרונים התפרסמו סקרים שחזו פער צמוד יותר בין שני המועמדים. Ces résultats sont les résultats de l'espoir. Nous croyons au projet d'Emmanuel Macron, un projet progressiste, humaniste et solidaire pour toute la France, pour tous les Français. במקביל, גם לפן ותומכיה הביעו שביעות רצון מהפלטה לסיבוב השני. עד לפני מספר שנים היא נחשבה למנהיגת הימין הקיצוני והשולי במדינה, ובמערכת הבחירות הזו היא מתגה את עצמה מחדש ומתנה חלק ממסרי הפוליטיים. עליית מחירי האנרגיה, יוקר המחיה והמיאוס מהשלטון הנוכחי סייעו לה לנהל קמפיין מוצלח שהבטיח חלק מהתחזיות המוקדמות. L'espoir que se lèvent les forces de redressement du pays. Lors de ce premier tour, les Français ont manifestement tenu à arbitrer par le pays un choix fondamental entre deux visions opposées de l'avenir. Soit la division, l'injustice et le désordre. לאחר פרסום התוצאות, רוב מנהיגי המפלגות שלא הפילו לסיבוב השני קראו להצביע למקרון. המלחמה באוקראינה, קרבתה של לפן לנשיא רוסיה פוטין יחד עם מדיניות ההגירה הנוקשה שהיא מקדמת, גרמו לאותם מנהיגים שלא נבחרו לצאת בהצהרה ברורה. Il ne faut pas donner une seule voix, Madame Le Pen. הסקרים נותנים למקרון הובלה של בין 2-4%, כשלפן מצמצמת את הפער באופן עקבי. Orienté en faveur d'Emmanuel Macron, mais l'argumentaire du second tour ne va pas être si facile que cela pour les macronistes. בעוד שבועיים גורל צרפת יוכרע. אזרחיה יבחרו בין שני מנהיגים שונים בתכלית.